16 ביוני 1933. חיים ארלוזורוב, ממנהיגיה הבולטים של מפאי, ראש המחלקה המדינית בסוכנות, נרצח ביריית אקדח על חוף ימה של תל אביב. הרצח זעזע את היישוב. תל אביב לבשה אבל. ביום ההלוויה, העיר ללא הפסקה עצרה את נשימתה. על מוסדות הציבור הונפו דגלי תכלת ודגלים אדומים מעוטרים בשחור, והעבודה הושבתה בשעה 10 בבוקר מתוך כבוד למת. תלמידי בתי הספר, חברי ארגוני הפועל, חברי מכבי ומשוחררי הגדודים העבריים צעדו ברחובות. גופתו של ארלוזורוב הונחה בארון פתוח. מוקירי זכרו צעדו לאיתם בטור ארוך שהסתרע משערי הדסה דרך רחוב בלפור ועד לבית ההסתדרות. שם חלפו על פניו וחלקו לו כבוד אחרון. כולם עמדו סביב לארון כשאווירת נחיים אופפת אותם. הכניסה לבית הקברות הותרה לבעלי כרטיסים מיוחדים. אך ההמון המתאבל לא עמד בגזרה. המשטרה נאלצה להפעיל את כוחה על מנת להשליט סדר, לאחר שרבים התעקשו להיכנס למקום בכל דרך אפשרית. זלמן שזר הספיד את חברו. שי ראשון היה חיים ארלוזורוב, שהביא את תנועת הנוער הציונית שלאחר ימי המלחמה לשורות ההנהגה של תנועת האומה. ושי אחרון היה שתרמה יהדות גרמניה החופשית להנהגת תנועת התחייה העברית. ויחיד הנהו שנפל חלל על דוכן ההנהגה, לימינו נורדוי שטיפח יחד עם הרצל את חלום שחרורנו, ולשמאלו אחד העם שקיפל תחתיו את שמירת מורשת היצירה המקורית. ושלישי בחבורה זו הוא כמזיגה חדשה ביניהם.